בבא בסרא דף סמך. אומרת המשנה, לא יפתח אדם לחצר השותפים. פתח כנגד פתח וחלון כנגד חלון. אפילו אם יש לו פה חזקה לפתוח פתח או חלון, שלא יפתח אותו כנגד הפתח השני. אומר הרשב"ם, וטעם משום צניעות, שיזיז קצת את החלון שלו הצידה. היה קטן, לא יעשינו גדול. אחד, לא יעשינו שניים. אבל פותח הוא לרשות הרבים, אף על פי שזה כנגד הפתח של החבר שלו מהצד השני. פתח כנגד פתח וחלון כנגד חלון. היה קטן, עושה אותו גדול, ואחד עושה אותו שניים. אז דבר ראשון, אומרת הגמרא, מינוע נמילה, שיש עניין של צניעות. אומר רבי יוחנן, דאמר קרוב, הישא בלעם את עיניו, ויער את ישראל שוכן לשבטיו. מה ראה? ראה שאין פתחי עוליהם מכוונים זה לזה. אמר, ראוין הללו שתשרה עליהם שכינה. זאת אומרת, הוא ראה איך הם שוכנים באוהלים שלהם. אז אם כן הוא אמר, כיוון שאין הפתחים שלהם מכוונים, ראוי שתשרה עליהם שכינה. הרשב"ם אומר שהוא דייק, שזה מדויק מזה שכתוב בפסוק, מה טוב הוא הולך. היה קטן לא יעשינו גדול. סבא רומי ברחום אלה מימר, בר ארבע, לא לישווה בר תמניה. יש לנו הלכה, שאם יש כמה שותפים, שותפים בחצר, והם באים לחלוק את החצר, כל שותף מקבל, כל פתח בחצר מקבל ארבע אמות לפי רוחב הפתח. אם הפתח רחב ארבע, הוא יקבל ארבע על ארבע. הפתח רחב שמונה, יקבל שמונה על ארבע. רחב אמה אחת, יקבל ארבע על ארבע. אז הוא חשב ככה. בר דלד לא לישווה בר תמניה. מי שיש לו פתח של ארבעה אמות, אסור לו להגדיל את הפתח לשמונה. ככה הוא ייקח יותר שטח בחצר. דקושו כלתמניה בחוצר. אבל בר טרטה, אדם שיש לו פתח בין שתי אמות, אז יש לו כבר ארבע אמות בחצר. לישוויה בר בו שפיר דמי. יהיה מותר לו להרחיב את הפתח לארבע, כי בסך הכל הוא לא לוקח יותר שטח בחצר. אמר לו רובה, לא, הנושא כאן זה נושא של צניעות. מוציא אמר לו, אך שכן, בפית חזות רמצין אל הצטנו אמינך. כשהיה לך רק פתח קטן של שתי אמות, יכולתי להתחבות ממך, לא לעמוד מול הדלת. בפית חרבה, לא מצין אל הצטנו אמינך, יותר קשה להצטנע ממך. אז לכן גם פתח של שתי אמות, אסור לעשות אותו לארבע. אחד לא יעשינו שניים. סבר רומי בר חומל למימר, לשיטתו שזה נושא רק של כמויות השט, כמות השטח בחוצר. אז הוא חשב, בר ארבו אלו לישווה את רי בני תרתי תרתי. יש לו פתח של ארבעה אמות, יש לו זכות אם כן לארבע על ארבע אמות בחצר. אל תפצל את זה לשני פתחים של שתיים שתיים. למה? כי ככה יש לו שני פתחים, אז על כל פתח הוא ייקח ארבע על ארבע. דקוטוקיל, דקושוקיל תמנה בחוצר. אבל אם היה לו פתח בר תמנה, לישווה בני ארבו ארבו שפיר דומה, כיוון שהוא לא מקבל יותר שטח בחצר. אמר לו רוב אמצי אמר לי, בחד פיתך מצינה הצטנו ממנו. בתרי, יש לך שני פתחים, אז אתה תשאיר אחד פתוח, אחד סגור, יותר קשה. לא מצינה הצטנו ממנו, הפתח שלך יהיה יותר זמן פתוח. מסיים את המשנה, אבל פותח הוא לרשות הרבים, פתח כנגד פתח, למה? ואמר לו, בעל, זה שפותח, לזה שנמצא מעבר השני של רשות הרבים, סוף סוף הוא בעית הצטנו מבני רשות הרבים. אז מה מפריע לך החלון שאני פותח? ואפילו אם זה חלון גבוה, כשעוברים ברשות הרבים איזה גמל עם רוחבו, הם מציצים לך בחלון. אז אתה בקח חייב לשים וילון. אומרת המשנה, אין עושים חלל תחת רשות הרבים. בורות שהכינו מערות. אסור לאדם לחפור חלל תחת רשות הרבים. אף על פי שהוא אומר, מי שינזק אני אשלם לו. לא, לא רוצים שיקרה נזק ולא תשלם. רבי אליעזר מתיר כדי שתהיה עגלה מהלכת לתאונה אבנים. אם זה מקורה בתקרה חזקה, שעגלה מהלכת תאונה אבנים יכולה לעבור שם, אז רבי אליעזר מתיר. ולמה בכל אופן חכמים אוסרים?
אז מבואה בגמרא שחכמים אומרים, נכון, כרגע זה יציב, אולי עוד תקופה מסוימת העץ יתרועע ואז יהיה מסוכן. אבל רבי אליעזר סבר, אנחנו מסתכלים על עכשיו. אם כרגע זה יציב, זה מותר. אין מוציאים זיזין וגזוז תרעות לרשות תרבים. אי אפשר להוציא זיז כזה, איזה אבן כדי להניח עליו חפצים שהוא מפריע לשטח של הרבים. אלא אם רצה, אם הוא מאוד רוצה איזה זיז או גזוז תרעה, כונס לתוך שלו. יכניס קצת את הקיר של הבית שלו יותר פנימה. ואז הוא כאילו משחרר שטח. ומוציא, הוא יכול להוציא אל תוך השטח שהוא שייך לו. אז למרות שהרבים הסתובבו כאן, אבל זה שטח שלו. לקח עצר ובא זיזין וגזוז תרעות, אנחנו אומרים הרי זו בחזקתה. אנחנו אומרים בטח המוכר כנס לתוך שלו. ואנחנו טוענים ללוקח, ולא אומרים ללוקח, לך תוכיח שבעל הבית שבנה את החצר, את הבניין הזה באמת כנס לתוך שלו. אומרת המראה ורבנן, שאוסרים לעשות חלל תחת רשות הרבים, אפילו אם יש על זה כיסוי שהגלה תאונה אבנים יכולה לעבור. זינין דה מפחית, ולאו הדעתי, לפעמים הקורות שם ייפחתו, והוא לא ישים לב, ומישהו ינזק שם. אין מוציאים זוזין וגזוז תרעות לרשות הרבים. רב אבי הוולי זיזה דה ונפיק למבואה, שיצא לתוך המבואה. והוא גברי היה בן אדם אחד שנע מאב ולהזיז את דו ומפיק לרשות הרבים. עתה לקמי לרבמי. בני רשות הרבים ביקשו ממנו להזיז את הזיז שלו. אז באו לדיין לרבמי. אמר לי זיל קוץ. אז הוא אמר לו אותו אדם ואומר נמי איתלי. גם לך יש זיז. אמר לו רבמי דידי למבואי מפיק. זה לא יוצא לרשות הרבים, זה יוצא למבואי. בני מבואה, מה חלים גם בואי? הם יכולים למחול, אבל דידך לרשות הרבים מפיק. מה נמחים גבוך? מי יכול למחול לך? רבי ענאי אבי לאילנה נוטה לרשות סורבין. והוא גבר דאבי לנמי אילנה נוטה לרשות סורבין. עתו בני רשות הרבים אבו קומק ואילויי. באו להגיד לו, אתה מפריע לנו. גמל ורוחבו לא יכולים לעבור, כיוון שהנוף של העץ שלך מפריע. אתה לקמיד רבי ענאי. אז רבי ענאי לא פסק. מה אמר לו רבי ענאי? אמר לו, זיל הידנה ותולם אוכל. לך היום, תבוא למחרת. למה? כבר נבין למה. בלילה, באותו הלילה, שדר קיצה להודי די. שלח רבי ענאי וקצץ את, את הענפים של האילן שלו שיוצאים לרשות הרבים. למחר, עתה לקמי, הגיע אותו אדם לדין. אז פסק לו רבי ענאי, אמר לו, זיל קוץ. אמר לו, הומה נמית, גם לך יש עץ שנוטה לרשות הרבים. אמר לו, זיל חזי, לך תצא ותבדוק. אי קוץ דידי, אם שלי כבר קצוץ, קוץ דידך. תקצוץ את שלך גם כן. אי לא קוץ דידי, לא תקוצת. טוב, שתמרה מי קורא מי סובר, לא בסעית מי סובר. למה בהתחלה רבי ענאי לא קצץ את הענפים לבד? אומרת הגמרא, מי קורא סבר, ניחלו לבני רשות הרבים דיאת ובתולי. עד רבה, זה טוב להם. יש להם צל ברחוב, והם יכולים לשבת בצילו של העץ. הוא לא חשב שמקפידים. כיוון דחה זה לקום מעקווה, איפה הוא ראה? שעל ההוא הם צעקו, אז הוא הבין שלמה עליו הם לא צועקים בגלל כבודו. שדר קציה. שאתה אמרה, למה הוא צריך לעשות ככה? ולהם אלה זיל קוץ דידך, ועוד הרי קוץ דידי. שרבה נגיד לו, אתה תקצוץ וגם אני קצוץ. אומרת הגמרא משום דריש לוקיש. זה אמר, התקוששו וקושו, כך כתוב בפסוק בצפניה. דורש מזה ריש לוקיש, קשוט עצמך, ואחר כך קשוט אחרים. התקוששו, אומר השבן, כמו לקושש קש. זאת אומרת, תסר קש מבין עיניך, ואחר כך תסיר מבין אחרים. אבל אם רצה, כונס לתוך שלו ומוציא. בא אלו, כנס. בוא נגיד, הוא החליט שהוא רוצה להוציא זיזים חמישה טפחים. אז הוא הכניס את הקיר שלו פנימה חמישה טפחים, ולא הוציא. הוא לא הוציא זיזים. מהו שיחזור ויוציא? האם מותר לו? האם אנחנו אומרים, עבר כבר זמן, הוא כבר ויתר לבני רשות הרבים, אז הוא לא יכול להוציא לרשות הרבים זיזים. או שנגיד, לא, כל מה שהוא נכנס, זה המנת להוציא. רבי יוחנן אמר, כנס מוציא, ריש לוקיש אמר, כנס אינו מוציא. אמר לו רבי יעקב לרבי ירמיה בר תחליפה, אסברו לכו. זה לא נכון איך שהבנו את הוויכוח ביניהם, זה לא. להוציא?
לכולי עלמא לא פליגי דמוציא. אחרי שהוא כנס לתוך שלו, הוא לא מחל. עדיין יש לו זכות כל הזמן להוציא פוזיזים וגזוז טראות. אז מה המחלוקת? כי פליגי להחזיר כתלים למקומן. הוא מתחרט, לא רוצה זיזים. הוא רוצה להחזיר את הקיר למקומו. ואיפכי איתמה. רבי יוחנן אמר, אינו מחזיר. וריש לוקיש אמר, מחזיר. רבי יוחנן אמר, אינו מחזיר משום דרב יהודה, דומה רבי יהודה מיצר, שהחזיקו בו רבים אסור לקלקלו. וריש לוקיש אמר, מחזיר. למה? אנא מלכת דלי קרבכם. מיצר, שהוא בין שתי שדות, הרבים התרגלו כבר ללכת. הוא לא יכול לקלקל להם את המעבר. אבל לא אחר, אי קרבכם. הרחוב היה מספיק לפני שהוא הכניס, היה מספיק הרחוב לבני הרבים. אז הוא לא מזיק להם בזה שהוא בחזרה מחזיר את הקיר למקומו. לקח חצר ובז עזים וגזוז תראות, הרי היא בחזקתה. אמר רבו לנפלה, חוזר ובונה אותה. אפילו שהקונה הזה לכתחיל אסור לו לבנות ולהוציא גזוז תראות. כמשהו קנה את זה, ואני אומר זה בסדר, אם זה נפל, יכול לחזור ולבנות באותו מקום ולהוציא עזים וגזוז תראות. מיתווה, אין מסיידין. עכשיו אנחנו נקוראים ברייתא שעוסקת בהלכות חורבן בית המקדש. מאז שחרב בית המקדש, בגלל האבל, אנחנו לא מסיידים את הבתים. ואין מחיירין, הכוונה, אסור לצור שם צורות בסיד. ואין מפייחין, לצורות של מיני צבעונים. אבל מה? זה בזמן הזה, שחרב הבית. לקח חצר מסוידת, מחוירת, מפויכת, היינו, שציירו וסידרו עוד לפני חורבן הבית, הרי זו בחזקתה. ואומר, בטח ציירו את זה קודם. נפלה, אינו חוזר ובונה אותה. אז מה למדנו כאן? שדבר שאסור לי לבד לעשות, אפילו שכשקניתי לא אומרים לי לפרק, אסור לי לחזור ולבנות אם זה נפל. קושייה על רבונה שאמר, נפלה, חוזר ובונה אותה. אומרת, אמרה, איסור שיינה. איפה שאסור לך להוציא מחשש שאתה עושה נזק? אז אנחנו אומרים, כמה שקנית את זה ככה, אז יש חזקה שהמוכר שמחר לך כנס לתוך שלו. אז אם כן, אם זה נפל, אתה יכול בעצמך להוציא זיזים. אבל איסור של אבל, שם זה שונה. אסור היום לצייר. אז גם אם זה נפל, איך תבנה, איך תצייר מחדש? תנו רבנן לא יסור, לא יסוד אדם את ביתו בסיד. ואם עירב בו חול או תבן שגורם לסיד קצת להשחיר מותר, רבי יהודה אומר, עירב בו חול, הרי זה טרקסיד. טרקסיד, רשב"ם אומר, זה בניין חזק וטוב, אף על פי שזה קצת משחיר, לא נורא. אז אם כן אסור, תבן מותר. תונו רבונו כשחרב הבית בשנייה, בחורבן בית שני. רבו פרושים בישראל. הרבה כאלה פרשו, מה הם פרשו? שלא לאכול בשר, ושלא לשתות יין. נטפל להן רבי יהושע. אמר להם, בניי, מפני מה אתם אוכלים בשר ואין אתם שותים יין? אמרו לו, נאכל בשר שממנו מקריבים על גבי מזבח, ועכשיו בטל. נשתה יין שמנסחים על גבי המזבח, ועכשיו בטל. כך הם הסבירו. אמר להם, אם כן, לחם לא נאכל שכבר בטלו מנחות. אוקיי, אז אמרו לו, אתה צודק, אפשר בפירות, נתחיל לאכול רק פירות. אז אומר להם, פירות לא נאכל שכבר בטלו ביקורים. הם אומרים לו, אפשר בפירות אחרים. הביקורים נוהגים רק בשבעת המינים. לא, מים לא נשתה שכבר בטל ניסוך המים? אופה, שתקו. אמר להם, בניי, בואו ואומר לכם. שלא להתאבל כל עיקר אי אפשר. אי אפשר להגיד לא להתאבל. שכבר נגזרה גזרה. ולהתאבל יותר מדי גם אי אפשר. למה? שאין גוזרים גזרה על הציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכולים לעמוד בה. מאיפה לומדים את זה? מפסוק במלאכי. שם כתוב דכתיב. במהרה אתם נערים. אתם קיבלתם על עצמכם בגזרת שבועה, מהרה. שמי שלא יביא את המעשר אל בית השם, אל בית האוצר, יהיה עליו כללה. ובסוף אותי אתם קובעים. למרות שכשאתם באים בתלונות עליי, כך אומר הקדוש ברוך הוא, למרות שכשקיבלתם את הקבלה הזאת, זה היה קבלה של הגוי כולו. רוב העם קיבל על עצמו, יכול היה לעמוד בזה. אז רואים שאם לא כל העם, אם לא רוב העם יכול לעמוד בזה, לא גוזרים כזאת גזרה. אלא כך אמרו חכמים, סעד אדם את ביתו בסיד, הוא צריך לסייד, אבל מה? הוא משייר בו דבר מועט, שזה זכר לאבילות. וכמה?
אמר רב יוסף, אמר למה? אמר רב חיזה, כנגד הפתח. שם מספיק, אמר למה? עושה אדם כל צורכי סעודה, הוא משייר דבר ומועט, משאיר משהו קטן שחסר בשולחן. מהי, אמר רב פופק, כוסה דהרסנה, הקערה של דגים מטוגנים בשמן סולת, בשמן שלהם עם סולת. עושה האישה כל תכשיטיה, הוא משייר את דבר מועט. מהי, אמר רב, בת צדעה, ברקות לא תשים את הסיד, זה סיד כזה שמשיר את השיער. שנאמר, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. זאת אומרת שצריכים לשיר איזה זכר. מהי ראש שמחתי? מהי על ראש שמחתי? אמר רבי צהר, זה אפר מקלה שבראש חתנים. אפר מקלה, הכוונה אפר שבא מקירה שרופה, כן? שנשרף בקירה. אומר לי לפופל הבא, איך הם אנחלה? איפה מניחים את האפר הזה לחתנים? זה אומר לו, במקום תפילין, שנאמר לסום לאבלי ציון, לתת להם פאר תחת אפר. זאת אומרת שהאבלים שמו להם אפר, ואחר כך נחליף להם את זה לפאר. מה זה פאר? פאר זה התפילין. למה פאר זה תפילין? אז מביא הרשב"ם את הפסוק שכתוב ביחזקאל, פארך חבוש עליך. וכל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. שנאמר, שמחו את ירושלים כל המתאבלים עליה. תניא, אמר רבי שמואל בן אלישע, מיום שחרב בית המקדש, דינו שנגזור על עצמנו שלא לאכול בשר ושלא לשתות יין, אלא אין גוזרים גזירה לציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכולים לעמוד בו. ומיום שפשטה מלכות הרשעה שגוזרת עלינו גזירות רעות וקשות, ומבטלת ממנו תורה ומצוות, והן מנחת אותנו להיכנס לשבוע הבן, שזה ברית מילה, ואמר לו לישוע הבן, שזה פיג'ון הבן, דינו שנגזור על עצמנו שלא להישא אישה ולהוליד בנים, ונמצא אז הראש של אברהם אבינו קלה מאליו. למה לא עושים ככה? אלא הנח להם לישראל, כיוון שיודעים שזו גזרה שהם לא יכולים לעמוד בה. מוטב שיהיו שוגגים ועל יהיו מזידים, לכן לא גוזרים. הדרנה לא חזקה סבתים לנדר.